ערב טוב לכולם. אנחנו היום רוצים לעסוק בפרשת וירא. כתוב וירא אליו השם באלוני ממרא, והוא יושב בפתח האוהל כחום היום. היום אנחנו רוצים לדבר דווקא מהזוהר הקדוש, לראות מה אומר לנו הזוהר בעניין הזה. כתוב וישא עיניו וירא והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. מי זה האנשים האלה? אז מכירים את הפירוש של רש"י שאומר שזה היה מלאכים. אז מה הוא ראה? הוא ראה אנשים, הוא ראה מלאכים? והזוהר הקדוש יעשה לנו קצת סדר בזה, לראות מה זה הדברים שאברהם ראה, וזה לנו חשוב, כי זה חשוב גם איך אנחנו עובדים. ולאחר מכן נראה מה העבודה שנעשתה בעניין הזה של שרה, ואיך היחס שלנו הנכון למלאכים או לכל מיני התגלויות כאלה או אחרות. אנחנו רוצים לעלות, להיות בהרהור על השם יתברך. וכשאנחנו רוצים להיות בהרהור על השם, אז יש לנו אתגר, שהאתגר הזה הוא אתגר לא פשוט. זה רחוק. אומר לנו הזוהר הקדוש בפרשת וירא באות עין וו, הוא אומר, הוא מביא את הפסוק, רבי אבא, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. הר זה מלשון הרהור, ואנחנו רוצים לדעת איך לעלות בהר השם. האם יש לנו דרך לעלות להרהור הזה? הרי אנחנו יודעים שאנחנו מערערים בדרך כלל ברצונות החברתיים שלנו, הקיומיים שלנו, של הקריירה שלנו, ויש לנו הרבה מאוד דאגות, שהדאגות האלה דוחפות אותנו, או מטרות או תענוגות שדוחפים אותנו כדי להגיע. כמו שתי מוסרות שאומר בעל הסולם, הבריחה מהמכאוב והגעגוע, הרצון לתענוג. אבל התענוג והכאב הם לפי הצורה של הרצון. אם צורת הרצון היא צורת רצון גשמית, אז הכאב והתענוג יהיו במישור הזה. אבל אם יש לנו איזושהי דרך רוחנית לחשוב על השם, אז אנחנו רוצים לדעת, ושואל רבי אבא, וזה מאוד מעניין, מי יעלה בהר השם? מי יקום? יקום זה מלשון קימה, עמידה, לא רק בעיבור שזה שכיבה, ולא רק ישיבה, מי יקום במקום קודשו. ואומר לנו, כל בני העולם אינם רואים על מה הם נמצאים בעולם. אומר בעל הסולם, משהו באמת שאנחנו יודעים אותו, אבל כשאנחנו שומעים את זה מבעל הסולם, זה דבר גדול. הוא אומר, אינם מסתכלים לדעת לאיזה מטרה הם חיים בעולם. מה המטרה שלך בעולם? בשביל מה באת לעולם? לאן אתה רוצה להגיע? לא בעוד 3 שנים, לא בעוד 5 שנים. כשתצא מהעולם הזה ותסתכל על עצמך מלמעלה, תשאל האם הפעולות שלי, המחשבות שלי, הרגשות, הדמיונות, כוונת הלב שלי הייתה מכוונת למה שבאמת רציתי? אם התחתנתי כדי לייצר אהבה, אם נפגשתי עם חברים כדי לייצר קרבה, אם הלכתי להורים שלי כדי לעשות כיבוד הורים, האם זה מה שעשיתי או שהייתי עסוק בדברים שקורים באותו רגע ושכחתי את מטרותיי האמיתיות? אומר, בן אדם צריך לשאול את עצמו מה המטרה שלי. ואם יש לו תשובה מיידית, שישאל שוב, בשביל מה אני צריך את המטרה הזאת? למשל, אני יושב עכשיו ומלמד. אני שואל את עצמי, בשביל מה אתה מלמד? שואל את עצמי, בשביל מה אתה מלמד? ואני יכול לענות לעצמי, אני מלמד כי אני רוצה לחלוק את הידע שלי עם עוד אנשים, אני רוצה לעשות טוב לעוד אנשים בעולם. שואלים אותי, אני שואל את עצמי, בשביל מה לעשות טוב לאנשים בעולם? אומר, כי אני מרגיש טוב עם זה, שאני גם עושה טוב לאחרים. אומר, כן, אבל אתה עושה את זה עם כך בשביל שאתה תרגיש טוב, ואם תרגיש טוב עכשיו מקוסטה או קוסמה, אם יהיה לך טוב, גם יהיה לך טוב. למה אתה רוצה את הטוב הזה ולא טוב אחר?
וככה אני חוקר, ואני אומר, רגע, אבל הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. אני רוצה לאהוב את הקדוש ברוך הוא. ואלה, כל אלה הבנים שלו, אנחנו מאוחדים, ואמרו לי שרק מתוך האחדות אפשר להגיע. ואני צריך לעורר את הנשמה שלי, והנשמה שלי באה רק במקום האחדות היא מתעוררת. והיכולת שלי להשפיע מביאה אותי לעורר בתוכי את המקום של היחד. ורק ממקום היחד אני יכול להתחבר להשם. אבל רגע, אני שואל את עצמי, אתה מערער בזה כשאתה בא לתת שיעור? או שאתה מערער רק שיעברו רעיונות יפים וטובים ומועילים, או שאתה באמת חושב על השם? מי יעלה בהר השם? אומר, מי שחוקר ככה את מטרותיו, את המקום שאליו הוא הולך, הוא יכול לעלות בהר השם. אומר בעל הסולם, האנשים באופן רגיל אינם מסתכלים לדעת לאיזה מטרה הם חיים בעולם. והימים הולכים מבלי שוב. אומר בפרשת לך לך, כתוב על אברהם אבינו שהוא בא בימים. שואל, מה הכוונה בא בימים? אומר, ימים, יום זה עניין של גילוי. וכשאדם עולה למעלה לעולם האמת, או כשהוא בא לפנימיותו, הוא רואה כל יום יש לו סוג של גילוי, זה סוג של הזדמנות להגיע למשהו. אם הוא הגיע, אם הוא יישם את המפגש שלו באותו יום עם החיים, היה לו גילוי פנימי, עם הגילויים האלה הפנימיים, שיום זה גילוי, הוא בא למעלה. אם לא, הוא לא יכול לבוא בימים. עליו כתוב בא בימים שלא פספס אברהם אבינו, אפילו יום אחד, הוא בא עם כל הימים שנתנו לו. כי כולם היו הזדמנויות. כל מפגש שלנו עם החיים היא הזדמנות לבוא לעולם הפנימי עם היום, עם הגילוי של אותו מקרה. הגילוי הוא גילוי פנימי. הגילוי הזה תלוי אם אני בחנתי, בדקתי את המטרות שלי או לא בדקתי את המטרות שלי. אני צריך לבדוק את המטרות שלי. אני צריך לבדוק בשביל מה באתי לעולם. כי הימים, הוא אומר, הולכים מבלי שוב. קיבלת הזדמנות, זה לא שווה עוד פעם. אז מה אני אעשה אם עד היום לא כיוונתי? תכוון מהיום. תבוא לפחות עם איזושהי סחורה לפנימיות שלך. תבוא עם משהו שהרווחת. רק את זה יש להרוויח, את אותה נקודה פנימית. וכל אלו הימים, אומר רבי אבא, שבני אדם חיים בהם בעולם הזה, עולים ועומדים לפני הקדוש ברוך הוא. הם עומדים לפני הקדוש ברוך הוא, מה עומד? אותם נקודות פנימיות שקיבלנו או לא קיבלנו, הם עומדים, לא המעשים אפילו. לא בודקים אותך על המעשים שלך. בודקים אותך על הרכוש הפנימי שצברת, על הצורות של הנשמה שלך שרכשת מההתנסויות חיים שלך. האם הרווחת את הבחינות האלה או לא? על זה בודקים אותך. אז אנשים, בני אדם, הולכים ועומדים לפני הקדוש ברוך הוא, כי כולם נבראו ויש להם מציאות ממשית. מה זאת אומרת כי כולם נבראו? אומר, אתה רואה פה בני אדם, הם נבראו. הראו לי פעם שמישהו כתב שהנשמות לא נבראו. איך יכול להיות שיגידו לנו כזה דבר? הנשמות לא נבראו, מה? הנשמות זה הבורא? איך, למה אומרים כאלה דברים? התשובה היא שהם מתבלבלים. רוצים להגיד דברים יפים וגבוהים, דברים קצת שונים ממה שאומרים, אבל אם הנשמה לא נבראה, אז היא לא יש מאין, אז היא הבורא. כי אין דברים אחרים, יש את הבורא ויש את הבריאה. ואם הנשמות הן לא במסגרת הבריאה, אז הם הבורא. יש כאלה שחושבים שהנבראים, הנשמה זה אור, אז הם מתבלבלים. אבל בעל הסולם כתב במאמר גוף הנפש, שזה אחד הבלבולים. הבלבול הראשון של הבנת הנשמה, שהיא רק אור פשוט, זה הבלבול הראשון שזה מביא הרבה מאוד טעויות. אז למה אנשים מתבלבלים? כולם נבראו. רק הבורא הוא לא נברא. אנחנו כולנו נבראנו.
גם מה שנראה לנו כדבר מופשט, כדבר גדול, הכל זה בריאה. כשמגיעים הימים להסתלק מהעולם הזה, אז אומר שכולם מתקרבים לפני המלך, והמלך בודק אותם. מה הוא בודק בהם? הוא בודק. אם הם ימים של חיים או ימים של מוות. וזה מה שכתוב, ויקרבו ימי דוד למות. ויקרבו ימי ישראל למות. איזה ימים? הצד הגשמי הולך למות. המקרה עומד להסתיים. נפגשתי עם חבר, המפגש עומד להסתיים. פגשתי את חברי, ועוד מעט נגמרת הפגישה. באתי לשיעור, ועוד מעט כשהשיעור הסתיים, אז נגמר המקרה. הימים מתים. המקרה מת. הנשמה לא מתה. הנפש יכולה למות. הנשמה לא מתה. למות זה להיות נתון לקליפות. כשיצאנו מעולם הזה, מתפיסת העולם הזה, אז כשאדם בעולם הזה, אומר רבי אבא, הוא אינו משגיח ואינו מסתכל על למה הוא חי. תראו, הוא כל כך מתאר את מה שקורה היום, שזה ממש מדהים לראות את הדיוק של... את הדיוק של הזוהר הקדוש. אומר, כל יום ויום חשוב אצלו, כאילו הוא הולך ברקנות. כשהנשמה יוצאת מהעולם, אז היא לא יודעת לאן היא הולכת. יש לה שתי נתיבים. או לגן עדן או לגיהנום. יש עוד נתיבים, אבל אלה הנתיבים העיקריים. ושאלנו, מי יעלה בהר השם? הכוונה היא, מי ילך לגן עדן? מה זה גן עדן? מי הנשמה שלו בעולם העליון תזכה לקבל את האהבה, שזה נקרא עדן. עדן זה אור האהבה. עדינות זה אומר כלים זכים, כלים של השפעה, שהם בדרך כלל צריכים להיות מופשטים ולא גשמים, שדרכם אפשר להרגיש את העדן העליון. האני שיכול להרגיש את האהבה, זה נקרא גן עדן. גן זה מלכות, זה האני, ועדן זה אור החוכמה. כאשר אור חוכמה משפיע במלכות, ברצון, כמובן אחרי הרבה תיקונים, זה נקרא גן עדן. יש גן עדן תחתון, גן עדן עליון. אז כשאנחנו רוצים להגיע לגן עדן, אנחנו צריכים להכין את המלכות הזאת. בימים באנו לעולם כדי להכין, פה עובדים כדי להכין את הגן שיוכל לקבל את העדן. והוא אומר לה, גן נעול, אחותי. גל נעול. כי הדרך לעלות למעלה למקום שהערות נשמות עליונות מהירות, שהוא גן עדן, לא ניתן לכל הנשמות. לא כולם מגיעים לגן עדן. מי מגיע? אומר, תלוי. כמו שהוא ממשיך על עצמו בעולם הזה, ככה יהיה בעולם האמת. אתה יודע, זה תלוי מה אתה עושה. כפי שאתה עושה בעולם הזה. מה זה עולם הזה? המקום שבו אתה מרגיש את הפרטיות שלך כחשובה. עולם הזה זה העולם, אומר הרבש, שאתה יכול להצביע עליו ולהגיד זה. אבל אומר ככה, בוא תבדוק את עצמך, יש דרך בדיקה. אתה אומר, רגע, אני לא יודע, מה אני צריך לעשות פה? זה מספיק לקיים תורה ומצוות, אני אקיים תורה ומצוות, תהיה בסדר? אני אגיד קריאת שמע, אני אניח תפילין, אני אשמור שבת, אני אשמור כשרות, יהיה בסדר? אומרים לו, לא, זה לא מספיק. מה, זה, כל זה לא מספיק? אומרים לו, לא. אז מה מספיק? אני אתן צדקה, אני אעשה כל מה שצריך, זה מספיק? אומרים לו, לא, זה לא מספיק. אז מה צריך? הוא אומר, צריך לרדוף אחרי הקדוש ברוך הוא. אומר לך, הזוהר הקדוש,
זה תלוי אחרי מה אתה רודף. אם אתה רודף אחרי הקדוש ברוך הוא, אתה נמשך אחרי הקדוש ברוך הוא, ההשתוקקות שלך היא אחריו, כשנפטר מן העולם, גם נמשך אחרי הקדוש ברוך הוא. ואז נותנים לו דרך לעלות למעלה. לאן? למקום שהנשמות מהירות, לגן עדן. כי שם נמצא ההערה של הקדוש ברוך הוא שמהיר לנשמות. אומרים לו, תבחר אתה, למה שתימשך, שם אתה תהיה. לאותו מקום שרצונו נמשך אחריה בכל יום בעולם הזה. אז מה אני אעשה אם אני לא נמשך לקדוש ברוך הוא? אני נמשך, נגיד, לראות כדורגל. או אני נמשך לקרוא ספרים. ספרים רומנים מאוד יפים. רבי מכר. אז כדאי או לא כדאי? זו השאלה. השאלה אם אנחנו מסוגלים להפוך את הימים שלנו למשמעותיים. אם יש שאלות אפשר לשאול בזום או בפייסבוק או בוואטסאפ, כל אחד איפה שהוא נמצא. אומר רבי אבא, מספר לנו סיפור. מיום אחד פגשתי עיר אחת, מאותן שהיו מבני קדם. ואמרו לי, אותם בני קדם מהחוכמה שהייתה להם. והיה להם שם ספרי חוכמה בעיר הזאת, ונתנו לי ספר אחד להסתכל בו, מספר רבי אבא. מה היה כתוב בו? ככה היה כתוב בו. כדאי אולי שכל אחד יכתוב את זה בלוח ליבו. אני אקריא לכם. כי אין מה שהרצון של האדם מכוון בו בעולם הזה, כן ממשיך עליו רוח מלמעלה, כי אין אותו רצון שנתדבק בו. אם רצונו כוון בדבר עליון קדוש, הוא ממשיך עליו אותו דבר מלמעלה למטה אליו. ואם רצונו הוא להתאבק בסיטרא אחרא וכיוון בו, הוא ממשיך אותו הדבר מלמעלה למטה אליו. אז בן אדם אומר, אומרים לו, תשמע, זה תלוי בך, מה אתה רוצה למשוך? אתה רוצה למשוך דבר טוב? לפי הרצון שלך, לפי מה שתמשוך, אתה תשיג. לפי לאן שתכוון את לבך. ואני לא יודע איך עושים את זה. הנה, אני אומר עכשיו, אני יוצא עם הרגשה, אני רוצה לכוון את עצמי לקדוש ברוך הוא. אני רוצה לכוון את עצמי להיות שלם. אז למה אני לא? מה קורה איתי? איך זה שאני מגיע להחלטה ואחר כך אני לא מצליח לעשות את מה שהחלטתי? למה עולים לי כל מיני דברים שמסיטים אותי, הרבה רעשי רקע, הרבה פתאום רצונות מזדמנים שלא מאפשרים לי לעשות את העבודה? אז אומר הזוהר הקדוש, אני לא משאיר אותך בודד במערכה, אני מראה לך דרך. מה הדרך? שימו לב, כל זה, למה אנחנו מדברים, איך זה קשור לפרשת השבוע? הוא רוצה להראות לנו, רק קצת לקשר את זה, הוא רוצה להראות לנו מה היה עם אברהם אבינו. מה זה ששלושה אנשים ניצבים עליו, מה קרה בפתח האוהל כחום היום, יודעים שהוא היה ביום השלישי לברית מילה שעשה, מה קרה שם, מי שרה, מה זה כל זה בנפש האדם? למה אנחנו רוצים ללמוד את זה? כי הוא מתאר לנו מה זה להיות בא בימים. איך אברהם אבינו ידע להתנהל במקרה הזה, והמקרה הזה מלמד אותנו איך אדם שרוצה להיות בבחינת אברהם אבינו, בבחינת בעל חסד, בעל אמונה, איך הוא צריך לנהוג. אז לפני שרבי אבא מספר לנו את זה, אז הוא קודם כל רוצה
להדגיש לנו, שנדע שזה לא סתם סיפור שנגיד, אברהם אבינו התנהג ככה, אז כדאי גם לי. אלא אומר לך, כך החוקים בעולמות העליונים, שמגיעים גם אליך, כי גם אתה חלק מהעולמות העליונים. ואם אתה תנהג על פי החוקים האלה, אז אתה, אברהם אבינו. אברהם אבינו התנהג על פי החוקים האלה, וזה מה שמלמדים אותנו. אבל אל תגיד, אבל אני לא אברהם אבינו, כי אלה חוקים. אם אברהם אבינו היה קופץ מהחלון, הוא היה נופל ושובר את הראש. גם אם אתה תקפוץ מהחלון, אתה תיפול ותשבור את הראש. שאף אחד לא ייקח ויגיד, לא, אני שברתי את הרגליים, כן? זה רק דוגמה. ואם אתה תרדוף אחרי הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, אז גם בעולם הבא תרדוף אחרי הקדוש ברוך הוא. והרצון של האדם, שהוא מכוון בו בעולם הזה, לזה הוא יכוון גם בעולם הבא. הוא לא יכול להגיד, טוב, בעולם הזה אני אשתולל קצת, אני אגיע לפנימיות שלי, אני אעשה דברים אחרים. לא, זה לא עובד ככה. אתה גם לא יכול להגיד. המעשה שלי בחוץ יהיה כזה, רק שהעיקר שבפנים אני מכוון אחרת. העיקר שבעולם הבא שלי אני אהיה בסדר. בעולם הזה, זה לא קשור. אומרים לך, לא. זה לא החוק. יכול להיות שאתה מרגיש ככה, יכול להיות שזה נעים להגיד ככה, יכול להיות שזה מקובל על הרבה אנשים שהם מעין רוחניים כאלה, יכול להיות. אבל זה לא החוק, מה לעשות? הזוהר הקדוש אומר אחרת, אוקיי, בסדר, אני מסכים. בוא נראה איך עושים את זה. אומר, בוא תראה. אומר לנו, הזוהר הקדוש, שכדי להמשיך דבר מלמעלה, את הכוח הזה של הדבר הרוחני האמיתי כדי למשוך אותו מלמעלה, זה תלוי בדיבור ובמעשה וברצון להתדבק. וזה נמשך מלמעלה למטה. הצד שנתדבק. במה אתה נדבק? לפי הדיבור, מעשה והכוונה. אומר רבי אבא, יש הרבה שיטות בעולם, וכל שיטה אומרת לנו משהו אחר. אנחנו מכירים את האסטרולוגיה, והרבה אנשים משתמשים באסטרולוגיה, והיא הרבה פעמים קולעת בצורה די יפה אפילו. שואלים אותך באיזה מזל נולדת, ובאיזה שעה נולדת, ויודעים לחשב, נגיד פה בארץ, בין 4 ל-6, אם נולדת בבוקר, אז אם נגיד איזה מזל אתה? תלה. אז אם הוא למשל מזל תלה, והוא נולד בלילה בין 4 ל-6, אז גם האופק שלו הוא בתלה. אבל אם הוא נולד בין 6 ל-8, אז האופק שלו הוא בשור. ואז הבית של המחשבה שלו, שזה הבית השלישי, צריכים לראות איזה כוכבים נמצאים שם, ולסדר לו את כל גלגל המזלות, ולראות לפי איזה כוכבים המחשבה שלו עובדת, לפי האופק שלו איך עובד, כי זה מזל שמאוד משפיע האופק, לא רק המזל הרגיל, והם לפעמים אפילו מתנגדים זה לזה, צריכים לראות מה קורה בתוך האדם לפי זה. הוא אומר, באמת הדברים האלה לפעמים, ואני בהבנותיי הרבים קצת, אבל ממש טיפה ידעתי מזה פעם. מקווה ששכחתי. למה? אומר רבי אבא, תראו, אני קראתי בספר הזה שנתנו לי הקדמונים וראיתי עוד משהו. אומר, מצאתי בספר כל אלו המעשים והעבודות של כוכבים ומזלות ודברים שצריכים לעבודתם. ואיך צריך הרצון לכוון בהם כדי להמשיך אותם אצלם. נראה דברים טובים. אבל אומר, שם היה כתוב כל מה שצריך לעשות בדיבור, מעשה, כוונת הלב, ספרים ממש נפלאים. אבל מי שרוצה להידבק למעלה ברוח הקודש, איך מי מכוונים? דיבור, מעשה וכוונת הלב. אבל אם הוא מתדבק בתומה, אז הוא הולך לדרך של תומה. וכל הספרים האלה של הסיטרא אחרא, אומר בהמשך רבי שמעון, הם מזיקים לבני אדם. אומר באות פי ח', זה היה כתוב באות פי ג', אבל באות פי ח' אומר רבי שמעון, אומר לחברים,
אמרתי להם, בניי, הדברים שבספר הזה קרובים לדברי אמת, לדברי תורה, הם קרובים. אבל יש לכם להתרחק מספרים אלו, כדי שלא יטו את לבכם לאלו העבודות ולכל אלו הצדדים שאמר כאן. אולי חז ושלום תסורו מאחר עבודת הקדוש ברוך הוא. ואז אנשים שואלים, אבל יש שם דברים ממש מדהימים. זה נכון. יש שם דברים מדהימים, אבל הדברים המדהימים האלה הם דברים שיש בהם טעויות, והם טעויות שבן אדם רגיל לא יכול לראות אותם. כי הכל נראה לו אמת, כי אם אומרים לו שקר, אז השקר מכוסה בהרבה אמת, ויש נקודה קטנה של שקר שבזה רוצים לתפוס את האדם. ולכן צריך להיזהר מהספרים האלה. אומר, כל הספרים האלה מתאים בני אדם. אז מי זה בני קדם האלה? קדם זה צמצום א', שלא בא בצמצום ב', יש להם חוכמה גדולה מאוד, כמו עזה ועזאל, מעבר להרי החושך, שמשם לקחו כוחות גדולים, אותם אנשים שיכולים לחדור למקום מאוד עמוק שלהם, עם רגש מאוד חזק. הם מביאים הרבה מאוד ידיעות, אבל הידיעות שלהם הן לא מסודרות. הן לא אמיתיות. מאיפה הם ירשו את זה? מאיפה הם יודעים? מאברהם אבינו. שנתן לבני הפילגשים, שכתוב, ולבני הפילגשים אשר לאברהם, נתן אברהם המתנות. והם נמשכו מהמתנות, לא מנותן המתנה, הוא נתן להם אלא את המתנה. מה ההבדל בין מתנה? למי הוא נתן את נותן המתנה? איך נותנים את נותן המתנה? מה, הוא יכול לתת את הקדוש ברוך הוא? אלא ליצחק, זרע יצחק, כתוב עליו, ייתן אברהם את כל אשר לא ליצחק. אם נתן את כל אשר לא ליצחק, אז איך זה שנתן מתנות? אומר, מתנות זה לא שלי. מתנות זה של השם יתברך. מתנות נתתי להם, את הרצון לקבל נתתי להם. אבל את האמונה, שזה נקרא כל, שזה מבחינת יסוד, את צד הברית, שכל זה מדרגת יסוד, זה מדרגת הברית. את זה, את כל אשר לא, את הברית עם הבורא יתברך, שהיא ברית אמונית, את זה נתן לי יצחק. ומזה נולד יעקב. אומר הזוהר הקדוש, מה שנתן אברהם ליצחק, זהו חלק הקדוש של האמונה. והחלק הקדוש של האמונה, זה החלק האמיתי שלנו. ואת זה אנחנו צריכים לכוון בעצמנו לבוא אליו. וזה מה שעשה אברהם אבינו. עד לכאן יש שאלות? אוקיי. עוד אומר, שיש בני אדם שהולכים בדרך תומה, אם בתומה הוא נתדבק בעולם הזה, אז מושכים אותו בפנימיות שלו לדרך של תומה, לצד התומה. והוא נעשה כמו אחד מהם. איך הם נקראים למעלה? מזיקי בני אדם. אומר, אבל אני בן אדם טוב, אני לא מזיק. בשעה שנפטר מן העולם, לוקחים אותו ושוקים אותו בגיהנום, כך כתוב בעוד פי זין. זה המקום שדנים את האדם בתומה. ואברהם אבינו ושרה אמנו נתנו לזה תיקון מאוד גדול, ואת זה רואים בעניין המלאכים. המשך הפסוק, כשהתחלנו אותו כדי לראות את היסוד, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו, אומר נקי חפיים ובר לבב. מה זה נקי חפיים? אומר הזוהר שלא עשה פסל בידיו,
לא יתעסקו במה שלא צריך. שלא תימא את ידיו. זה נקרא נקי חפאי. כף, כף זה הצורה של אני. של המילה אנוכי, אני עם כף. הכף זה הצורה. כף זה גימטריה 100. 100 זה בינה. שיש לו שני צדדים. צד אחד של השפעה, צד אחד של דינים מתארים מינה. דינים, הכוונה היא שיש דינים קשים שבאים מהמקום הזה של הבינה. ואדם צריך להיזהר, לא להתאפס במקום כזה. צריך להיות נקי חפיים, שכל מעשיו לא מקדשים את החומר ואומרים שבחומר הוא יקבל את ההטבה. כשאדם נדמה לו שבחומר הוא מקבל את ההטבה, הוא עושה פסל. כי ההטבה זה אור, אור עליון, שצריך לבוא לרצון של קדושה. רצון של קדושה צריך להיות רצון זך, רצון רוחני, רצון פנימי. ונדמה לו שאם הוא יקבל את הדבר החיצוני, אז יהיה לו טוב. זה לעשות פסל. לקחת את הקדושה ולפסל אותה, במקום לומר שאני רק משתמש בחיצוניות כדי לגרות את הנקודה הפנימית שבי, אבל לא שאם אני אקבל את הדבר החיצוני, אז יהיה לי טוב. ובר לבב, שלא המשיך את לבבו לסטרחה, אלא נמשך אחרי הקדוש ברוך הוא. אז למה זה נקרא בר לבב? בר זה בן. בן של לב אמיתי להשם. וכן הלאה, הוא אומר, כשאדם נפטר מן העולם והוא מסתלק במעשים כשרים, אז הוא הולך בגן עדן. אוקיי, הבנו את הרעיון. ורק עוד משפט אחד, אשר לא נסע לשווא נפשי. לשווא זה קליפת הגאווה. זה אחד הדברים שמופרים ביותר לאדם, קליפת הגאווה. כשלאדם יש את קליפת הגאווה הזאת, אז הוא לא יכול לעשות את העבודה, הוא לא יכול לעלות בהר קודשו של הקדוש ברוך הוא. לא יכול לערער על הקדוש ברוך הוא, גם אם הוא מחליט. מהיום אני מערער על הקדוש ברוך הוא, לא יכול. הוא מערער על עצמו. אפילו כשהוא מערער על הקדוש ברוך הוא אומר, לא הקדוש ברוך הוא מעניין אותי, אלא שאני אתקרב אליו. אבל אם הקדוש ברוך הוא מעניין אותי, אז אני לא אדבר עליי, אני אדבר עליו. אם ראובן מעניין אותי, אני מדבר על ראובן, אני לא מדבר עליי. אם הקדוש ברוך הוא מעניין אותי, אני מדבר עליו. תנסו תרגיל. תרגיל. שבוע לא לדבר על עצמכם, לא להגיד אני, לא לדבר בגוף ראשון, לדבר רק על הקדוש ברוך הוא. ועל בני אדם אחרים שלא קשורים דווקא אליכם. לא על הילד שלכם ולא על האישה שלכם ולא על הבעל שלך, אלא לדבר רק על אחרים בהקשר של הקדוש ברוך הוא. איך? למשל, אם אני יודע שיש, ראיתי איזשהו מוצר שראיתי שהוא נקנה בזול, ואני רוצה לספר לחבריי, במקום להגיד, אני ראיתי את המוצר הזה בזול, אני אגיד, הקדוש ברוך הוא שם לנו גם מוצרים זולים בעולם, בחנות הזאת והזאת מוכרים את המוצר הזה, איזה יופי שהקדוש ברוך הוא שלח את ה... שליח הנאמן הזה של בעל החנות הזה שמוכר במחיר הזה. מה? לא דיברתי על עצמי. אבל אם הייתי אומר, אני ראיתי את זה בחנות הזאת, הרבתי את עצמי. אז מה? באמת ראיתי? מה, זה לא אמת? זה אמת. אבל אל תדבר על עצמך. תראה שזה תרגיל שמכריח אותך לחשוב לא על עצמך. תחשוב כל הזמן לקדוש ברוך הוא שהוא עשה את הכל, את כל הדברים הטובים. אז תראה שהראש עובד אחרת. הכיוון של המחשבה עובד אחרת. הכיוון המחשבה האוטומטית בא מקליפת הגאווה שנקראת שווא, שאחר כך אומרת שווא עבוד אלוקים. הקליפה הזאת של הגאווה לא נותנת, כמו בנמרוד הרשע, לא נותנת אמונה. ובזה עברה המלחם, בקליפת השווא. לכן הביא רבי אבא את העניין הזה פה, לפני מה שמראה לנו את עבודתו של אברהם. אז בואו ניגש לעבודתו של אברהם ונראה מה הוא עושה. אחרי שאברהם נימול, הוא יושב פתח האוהל וכואב. כואב, למה הוא כואב? למה בן אדם שעושה ברית הוא כואב לאחר שלושה ימים?
כי אחרי, לא, אני לא מדבר, אני מקווה שכולם מבינים שאנחנו לא מדברים על ברית מילה גשמית, כן? ש, שבאים לספר לנו פה משהו אחר. באים לספר לנו שכשאדם עושה ברית, הוא צריך להסיר את האורלה שהיא הרצון לקבל לעצמו. אז אחרי שלושה ימים שהדבר צריך להתקבע בנפשו, כואב לו. על מה כואב לו? כואב לו שהוא מאבד משהו. הוא מאבד את כל מה שהוא חשב שיש לו בדרך הקודמת, בדרך של רצון לקבל לעצמו. והוא גם צריך להתקשר לטוב. והוא צריך לתת על זה עכשיו מסירות נפש. ויש לו ברית. ואם הוא עשה ברית, גם אם הוא לא רוצה, הוא צריך להתנהל ככה. אז מה הקדוש ברוך הוא עשה? שלח ג' מלאכים בגלוי להקדים לו שלום. שואל, מה זאת אומרת בגלוי? איך יכול להיות בגלוי? מה, בן אדם רואה מלאכים? ולא תגיד אברהם היה גדול, בגלל זה הוא ראה מלאכים. כתוב אנשים בתורה. מי יכול לראות מלאכים? על זה הוא אומר, כתוב, עושה מלאכיו רוחות. המלאכים הם כמו רוח. מי רואה רוח? אני יכול אולי להרגיש אותה. מלאך זה כוח. אני יכול לראות את כוח המשיכה? אני יכול לראות עצם שנופל ולמדוד את כוח המשיכה. ולהבין שהוא קיים, אבל לראות אותו? אני יכול לראות את הכוח החשמלי או לראות את התופעות שלו. הוא משיב לנו הזוהר הקדוש, שכשהקדוש ברוך הוא שולח מלאכים לאברהם, ולכל אחד מאיתנו שנקרא אברהם, דהיינו, שצריך לעשות את עבודת האמונה, וכל מי שמאיתנו שעשה ברית מילה, זה לא משנה אם זה איש או אישה, שעשה ברית מילה, תכף נדבר בדיוק מה זה, שקיבל על עצמו את הברית הזאת, אז שולחים לו כוחות שנקראים אנשים, דהיינו מלבישים את הכוחות הרוחניים בגופים גשמיים. זה מה שאומר, כי ירדו לארץ בצורת אנשים. אומר, רגע, מה? יכול להיות שיש פה אנשים שאני רואה שהם לא בני אדם, הם מלאכים? מה התשובה? כן. מה, יש באמת מציאות כזאת שאני רואה אנשים והם רק מלאכים? מה התשובה? כן. איך אני אדע? אתה כנראה לא תדע. אז מה לעשות? להתנהג כמו שאתה צריך להתנהג. כאילו כולם הם מלאכים. והאמת, כולם הם מלאכים. רק יש מלאכים כאלה שכשהם באים כבני אדם, אז הם מסוגלים לדברים מסוימים. כי אין להם את הרצון לקבל שיש לבני אדם. הם מוגבלים יותר מבני אדם, הם באים לתפקיד מסוים. וכשמישהו בא אליך לתפקיד מסוים, תתייחס אליו כמלאך, וגם לא בצד שזה דבר גדול, אבל גם לאשתך, לילדים שלך, תנסה להתייחס כמלאכים. מה זה אומר מלאך? שהמלאך מגיע, ואתה יודע שיש פה איזשהו כוח שהקדוש ברוך הוא שלח, כי אין עוד מלבדו. כל הכוחות באים מהכוח של הבורא. זה אומר, בשעה שיורדים לעולם, הם מתלבשים באוויר וביסודות של כיסוי ועטיפה, ונראים לבני אדם כאין צורתה ממש, כמו הצורה של בני אדם. וכשאברהם ראה אותם, הוא ראה בני אדם. והוא כאב מהמילה, מברית המילה. למרות זאת, הוא רץ לקראתם. ופה עכשיו הוא אומר דבר חשוב. הוא אומר, אברהם אבינו הוא מכניס אורחים. יש לו ערך. הערך הזה של הכנסת אורחים זה להיות אדם בעל חסד. שמספר המדרש שהאוהל שלו, דהיינו ליבו, היה פתוח לכל הצדדים. שמכל צד שהוא, כל צד נפשי שהוא, יגיע אורח, יוכל להיכנס לליבו. ליבו לא היה פתוח רק לאנשים כישרוניים, או לאנשים שהם בחברה גבוהה, או ללבנים, או לקושים, או לגרמנים, או לגבוהים, או לרזים, או ליפים. לא. בכל ארבעה צדדים, דהיינו, בכל עולמו, היה פתוח לקבל כל אחד ואחד כאורח בנפשו. מה זה להיות אורח?
שאורח אומר, כל מה שלא טרח בעל הבית, לא טרח אלא בשבילי, להיות בטרחה ולהיות בהשפעה. שאדם צריך להאמין שהוא בא לשרת את העולם. ואם יש אורחים, אז זה האורח שלי, זה הדרך שלי ללכת. וזה מידת החסד. אז אברהם הייתה לו את מידת החסד. זה היה תיקון של אברהם שבא לעשות בעולם כנגד הרצון לקבל של נמרוד, של העבודה הזרה. שזה רק הרצון לקבל, אז אברהם עשה עבודה. עכשיו, לאברהם הייתה עבודה, אבל עכשיו כואב לו. לא נעים לו, הוא עסוק, הוא צריך ללכת לקניות, כואבת לו הרגל, כואב לו הברית. מה הוא עושה, אומר הזוהר הקדוש? אומר, אף על פי שהיה כואב מן המילה, יצא ורץ לקראתם, כדי שלא לגרוע ממנהגו. זה לא מצווה היה. אתה לא חייב לקבל אורחים כשכואב לך. אומר, הוא לא רצה לסגת ממנהגו. יש לו מסגרת, הוא עומד בה. שהיה מנהג שהיה עושה מקודם לכן. שהיה דרכו, זה הדרך שהוא קבע לעצמו לקבל אורחים. הוא קבע לעצמו ללמוד בלילה. הוא לא שר מדרכו, אבל כואב לו. כואב לו. בן אדם עשה ברית לפני 3 ימים. ואנו, אז מה, אני אזוז מדרכי? אם כואב לי, וקשה לי, אז גם כשקשה, מתקשים ועושים. זה לא דבר פשוט. וכמה מאיתנו יכולים לומר שיש לנו בכלל דרך? לא דרך ללכת לעבודה ולבוא הביתה, להרוויח כסף, לקנות בית ולעשות את משכנתה ולטפל בילדים. לא, זה לא דרך. זה דרך של גם בעלי חיים עושים ככה. מהי הדרך שלך להגיע למטרות שלך בחיים שהן נגזרות של המטרה העליונה, להידבק בקדוש ברוך הוא? יש לך דרך? אתם יודעים מה? בוא לא נלך כל כך רחוק. בן אדם לקח על עצמו, אני רוצה להיות בשלווה. אני רואה שאני צועק על הילדים שלי. או אני רואה שאני מאשים אנשים אחרים. או אני רואה שאני מחפש כבוד מבני אדם. או שאני רואה שאני לא מקשיב מספיק. לא משנה מה. ואני אומר לעצמי, אני רוצה לעשות עבודה. אבל פתאום יש תופעות שמפריעות לי לעשות את עבודתי. וכואב לי. ואני צריך לשלם על זה, ולפעמים יותר. אני יכול להגיד, טוב, אז נהגתי עד כה ככה, לקחתי על עצמי דרך, זאת באמת הדרך שלי, לפעול ככה בשלווה. אבל מה, עכשיו אני לא אפעל בשלווה, למה? כי הבוס שלי לא הכניס לי את המשכורת בזמן, אז אני לא אשלב, אז אני אבוא הביתה ואני צעק על הילדים. אבל זה הדרך שלך. הדרך שלך להכניס אורחים, כואב לך, קשה לך, אז תתקשה ותעשה. ככה נוהג אברהם אבינו. אתה רוצה להיות כנגד אברהם אבינו? אתה רוצה לקנות את הכוח הזה של האמונה, של החסד, של מי יעלה בהר קודשו? אתה רוצה את הדרך הזאת שדיברנו עליה קודם, שכשתעלה לשמיים זאת תהיה הדרך שלך? האם הדרך שלך לרדוף אחרי מידת ההשפעה, אחרי האמונה שאותה קנה אברהם, שאותה הוא נתן ליצחק, וכל אשר לו, שזה האמונה, הוא נתן ליצחק, אתה רוצה לקבל את הירושה הזו מאברהם? או לא, אם אתה לא רוצה, זה בסדר, אל תעשה ככה. אבל זה הדרך של אברהם אבינו, אגב, של כל הצדיקים, שיש להם דרך והם הולכים בה, ולא מגמגמים בה. לא רוצים גם מזה וגם מזה, אלא מרוכזים במה שהם עושים. זה לא שאין להם הפרעות, יש הרבה הפרעות בדרך. אבל יש להם דרך. אומר, שהמלאכים, יש להם שני צדדים. לא יודע כמה טוב לנו להסביר את זה פה, אבל נגיד בכל זאת. יש מלאכים שמחזהו למעלה, ויש מלאכים שמחזהו למטה. אלו שמחזהו למעלה נקראים חסדים מכוסים. ואלו שמחזהו למטה נקראים חסדים מגולים. זה בעולם היצירה.
אותם אלה שהם יחזהו למטה, הם יכולים להתלבש בגוף. לא תמיד, אבל אם הם רוצים להתגלות לבני אדם, הם מתלבשים בגוף. אלה שמחזהו למעלה לא מתלבשים בגוף. יש כוחות מופשטים, יש כוחות שהם יותר גלויים. איך מזהים אותם? זה לא לשיעור הזה, זה אפשר לדבר מהם. יש עבודות שהן עבודות יותר פנימיות, יש עבודות שצריכות להתגלות גם בתרגול חיצוני. אברהם אבינו, הוא ראה אתה שהם מלאכים. זאת אומרת, הוא יכול היה לראות אותם במדרגה יותר גבוהה. לפני כן הוא היה רואה אותם רק כבני אדם. עכשיו הוא ראה שהם בני אדם, שהם לבושים כבני אדם, אבל יכול לראות אותם גם מצד המלאך שבהם. למה? כי יש לו ברית עם הקדוש ברוך הוא. בהתחלה, לפני שעשה ברית, לפני שנימול, לפני שקיבל על עצמו בברית, בברית המילה, שהוא מסיר את הרצון לקבל לעצמו. פועל, מגלה את הפריאה, הוא מגלה את הרצון להשפיע, ופועל עם הרצון להשפיע ומוכן גם להקיז דם ולתת את נפשו על כך. זה ברית מילה. חייב הכזדם. אפילו בן אדם נולד נימול, אומרים לו, נולדת נימול, אז לא צריך לעשות לו ברית לכאורה, אומרים לו, לא. הכזדם נעשה לו. למה? כי הוא צריך לשמור על זה. גם לשמור על הברית צריך מסירות נפש. זה לא מספיק שעשית ברית, צריך לשמור עליה גם. אז הכזת אדם זה לא קשור בגלל שצריכים לחתוך, אלא בגלל שצריך לתת מסירות נפש. על מה שכבר חתכנו, צריך לתת מסירות נפש, לכן צריך גם הכזת אדם. ואברהם אבינו אומרים אחרי שנימול, וקיבל על עצמו את הברית, אז הוא כבר רואה אותם גם כמלאכים. תראו איזה דבר גדול זה, אתה רואה, ואל תתחילו לשחק לי במיסטיקות, אני אראה בן אדם ואני אדע אם הוא מלאך או לא מלאך. להפסיק עם השטויות האלה של רק לחפש עוצמה, וואו, אני יכול לראות מלאכים. לא, לא על זה מדובר. תחשבו על שאתה יכול לראות במעשה, בהתרחשויות, גם כוחות רוחניים שפועלים. זהו. אם אתה בברית עם התפיסה הרוחנית, אתה בקל רואה מלאכים. אז אתה לא יודע לקרוא להם בשמות אולי, אבל כולנו יכולים להרגיש שיש פה עוד כוחות שפועלים, שזה לא סתם מגיע אליי המקרה הזה ולא מקרה אחר, אז אנשים יודעים באופן כללי, לא סתם קוראים דברים. אבל זה לא מספיק. לדעת בדיוק איזה כוח פנימי פועל פה, איזה כוח עליון פועל פה, זה לא רק כוח שהוא כוח לא ברור, זה כוח ברור, הוא ראה פה שלושה אנשים, הוא ראה פה ימין, שמאל ואמצע, הוא הבין שיש פה איזה שהם כוחות. ולכן אומר שהוא מבין שהם באו אליו בשליחות מהקדוש ברוך הוא. שאלו אותו, איה שרה אשתך? ובישרו לו את בשורת יצחק. בישרו שהוא יוליד את יצחק. שרה זה היא השכינה הקדושה. שואלים אותו, איה שרה אשתך? אז למילה איה יש עניין מיוחד. שעוררו אותו לייחוד, מה הוא עונה להם? מה אומר הכתוב, הנה באוהל. למה? שם, באוהלה של תורה, שם קשר הכל, דהיינו הנוקבה שנקראת אוהל, שם נמצא הקדוש ברוך הוא. באוהלה של תורה, אומר, איפה שרה? איפה הלב שלך? אשתו כגופו, הכוונה היא, מלך הגוף הוא הלב. איפה הלב שלך? שואלים אותו. אומר, באוהל. באוהלה של תורה. מבחינת יושב אוהלים. אוהל, זה בחינת לאה, בחינת הנסתר. אומר, הלב שלי נמצא במקום הנסתר, שרק במקום הזה, שהוא נקרא רצון גדול שאני מוכן ללכת בו באמונה, אומר, הלב שלי במקום אמונה, זה נקרא באוהל. אוהל זה מקום פנימי, בתוך האוהל. שם הנסתרת.
אז אומרים בגלל שהייתה צנועה, כי באמת הייתה צנועה כמו לאה. כמו לאה אמנו שהיא תורת הנסתר. ובלי לאה אי אפשר לקבל אחר כך את האהבה שנקראת רחל. למדנו בזוהר היום לפנות בוקר, שלאה, עקב ענווה יראת השם, שלאה מייצגת את בחינת הענווה, את בחינת ביטול הגאווה, ויראת השם ששם אפשר לקבל גם את החוכמה, כי ראשית חוכמה יראת השם, זה אפשר לקבל את הכוח הזה של חידוש האמונה רק מהכוח הזה של לאה, שזה נקרא גם אוהל. אז הוא אומר, מה הפירוש? למה מלאכים שואלים אותו איפה שרה אשתך? מה, הם לא יודעים? הוא אומר, לא, הם לא יודעים. מה זאת אומרת? הם מלאכים, נכון? אבל מלאכים לא יודעים בעולם הזה, אלא רק מה שאמרו להם. הם באים לעשות דבר אחד, זה מה שהם יודעים לעשות. זה הבדל בין בני אדם שהם מורכבים מהכל, לעומת מלאכים. נותן לנו דוגמה בזוהר, שלמה היה צריך הקדוש ברוך הוא לבוא למכת בכורות, אני ולא אחר? אז הוא אומר, המלאכים לא יודעים להבחין בין טיפה של בכור לטיפה של לא בכור, רק הקדוש ברוך הוא לבדו. אז אנחנו רואים שהוא בא ושואלים אותו על שרה. אם שרה היא באוהל, למה שאלתם איפה שרה? אם היא באוהל, תיכנסו לאוהל, תגידו לה. הם בין כל מקום בישרו לאברהם כשהוא היה מחוץ לאוהל. הם אמרו לו שאשתך תלד בן. אז אם אתם שואלים איפה שרה, מה זה משנה איפה היא? אם אתם שואלים איפה הלב שלך, ואתה אומר לך שהוא בנסתר, אז בוא אליי בנסתר, תספר לי. אתה שואל אותי איפה הלב שלך, ואני אומר לך הוא בנסתר, ואז אני יכול לספר לך בגלוי. למה? כדי שאתה תביא את זה לנסתר. תראו מה התנועה. התנועה היא שאדם צריך לשים את עצמו בנסתר, את ליבו, בסודות הפנימיים, ולפעול בחוץ. וכשמגיע אליו מהמלאך הידיעה, היא תגיע אליו רק עם שרה באוהל. רק עם הלב שלו במקום הנסתר. ולא מחפש רק את הגילויים החיצוניים. שהלב שלו מחפש את הדברים הפנימיים. אז יגלו לאברהם שהוא בחוץ, יגלו לו כדי שהוא יוכל לבוא בייחוד עם אשתו מבפנים. לכאורה, אומר, לא רצו להגיד את הבשורה בפניה. למה? הם התכוונו ששרה לא תשמע. היה שם עוד עניינים, לכאורה, כשראו אותו, יכלו להגיד לו. למה היה צריך שקודם יזמין אותם לאכול ו... טוב, יש פה עוד עניינים. יש פה עניין איך אומרים את הבשורה, איך אני מקבל את הבשורה מלמעלה. ומה זה שהם אכלו, מלאכים בכלל אוכלים. יש בזה שתי דעות, אבל... אבל... רק אני רוצה לסכם את מה שלמדנו, כי הגענו לסוף הזמן, אבל יש עוד הרבה מה ללמוד מהרעיונות פה בזוהר. אנחנו התחלנו את השיעור בללמוד יסוד. והיסוד הוא מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. והתשובה שנתנו, מי שיעלה זה מי שילך בדרך שהוא הולך אחרי הקדוש ברוך הוא. אז כשיגיע לעולם האמת, לפנימיות, הוא יעלה בעירור של הקדוש ברוך הוא. נקי חפיים ובר לבב. מי שידיו הם ידי אמונה. מי שמעשיו לא עשו פסל. ולכן אדם צריך לראות מה מעשיו בעולם הזה. כי לפי מעשיו בעולם הזה, לפי דיבור, מעשה וכוונת הלב, כך דרכו של האדם. ונתן לנו גם אזהרה. מה האזהרה? אומר, אסור לכם להסתכל בספרים זרים, גם בספרי הקדמונים,
לא להסתכל. למה? יש להם דברים אמיתיים ודברים לא אמיתיים. ורבי שמעון מזהיר אותנו לא להסתכל. כי אתה עלול לטעות בהם וללכת בדרך של תומה, ומי שילך בדרך של תומה, ילך לגיהנום. מה, הוא מפחיד אותנו? לא. הוא מספר לנו שהם מאתגרים אותנו כמו בני הפילגשים שאברהם נתן להם מתנות. כי אברהם נתן לבני הפילגשים מתנות. מה זה מתנות? רק את האור, רק את היכולת למשוך את האור, אבל לקבל אותו לא. כי מי שרדוף אחרי המתנה לא מקבל את המתנה. מי שרדוף אחרי האהבה, דהיינו אחרי נותן המתנה, ומוכן לדחות את המתנות, אז הוא יכול להגיע לאמונה שאת זה הוא נתן ליצחק, ואת כל אשר לא נתן ליצחק. אם נתן הכל ליצחק, אז איך נתן לבני הפילגשים משהו? אלא כל זה נקרא יסוד, יסוד זה הברית. את מה שהוא השיג בברית, שזה את כוח האמונה, את האמונה הזאת הוא נתן ליצחק, וזה הכל. אז מה הוא נתן להם מתנות? כי הם בני הפילגשים. ההבנות שנוצר מהפילגש זה רק שלא לשמה. שההמשכה של המתנה היא רק כדי לעשות איתה עבודה. המתנה נמצאת בעולם הזה, דהיינו ברצון לקבל לעצמו, ועם זה צריך להשתמש. איך משתמשים עם זה? שהולכים לנקודה הפנימית. ואז באנו לראות שאברהם נהג ככה, רצינו לראות איך הוא עלה בהר השם, איך נלמד ממנו ונאתגר את האברהם שבתוכנו ללכת בדרך זו. ואנחנו רואים שאברהם שבתוכנו, מה הוא עשה? הוא רואה אנשים, אבל בגלל שהוא עשה ברית מילה, הוא רואה גם את צד המלאכים שבהם. והכוחות האלה שאדם פוגש בחיים, והוא פוגש לפעמים כוחות, לפעמים זה בשיעור, לפעמים זה במצבים אחרים, בתפילה, בהשראה רוחנית, במוזיקה שהוא שמע, או סתם שעשה התבודדות ודיבר עם השם. יש לאדם כל מיני גילויים. כשמגיעים אליך מלאכים, הם שואלים אותך, גם אם אתה לא שומע, היה שרה אשתך. שואלים אותך, שרה אשתך, היא מבחינת הלב שלך, איפה הוא מצוי. אם אתה יודע לענות כמו אברהם, באמת, לא רק בפה, שהיא באוהל, דהיינו באוהלה של תורה, במקום הנסתר, שואל זה אותיות לאה, שלאה זה מקום הנסתר, אז יגלו לך. לא לה, לא נכנסו לאוהל לגלות לה, אלא יגלו לך מה הולך לקרות. שילדת בן, שתוליד בן. אז בשביל מה אתה שואל על הנסתר? כי זאת הדרך. אם הלב שלך יהיה בנסתר, המלאכים יגלו לך בגלוי, בחוץ, ואתה תשתמש בזה כדי להתחבר עם המקום הזה של הנסתר, שהיא שרה, ומזה תוליד בן. כי החיבור עם שרה, עם הנקודה הפנימית שנמצאת באוהל. ולכן כששואלים אותו, איפה נמצאת שרה? הוא אומר, באוהל, באוהלה של תורה. והדרך של אברהם ושרה, שהם היו מטהרים במים, לכן הדבר הראשון שעשו עם המלאכים, קודם נתנו להם המים, למה מים בהתחלה, למה לא בירה, למה לא אוכל, למה לא איזו עוגיה, קודם כל מים, כי מים זה צד הטהרה, מים הם מטהרים כמו מקווה הטהרה, שהדרך שלנו של האמונה זה המקווה של הטהרה של האישה והטהרה של האיש, שאם באים בטהרה, בוויתור על הקליפת שווא, בוויתור על הגאווה, אז אפשר לבוא לנקודה הפנימית ולקנות את מקום החסד והאמונה שהייתה לאברהם אבינו. זו דרך מופלאה. מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. מקווה שהשיעור הזה עזר לכולנו קצת להתקרב לכך שנכוון את ליבנו, דיבורנו ומעשינו לרדוף אחרי הקדוש ברוך הוא, אחרי דרך הקדוש ברוך הוא, ולא אחרי דרך העולם הזה, זה אפשר לעשות אם נשים את ליבנו באוהלה של תורה ונסתר. תודה רבה, שתהיה שבת שלום לכולם.